היי, כאן תוליק מהחשדניסטים. שימו לב, ההזמנה היא פה שלנו, היא לא הזמנה של מישהו אחר. אנחנו לוקחים פה את הסיכון, זה 100% ביטחון לכסף שלכם, כי הכסף נשאר אצלי, מי שלא סומך עליי, אז משהו אחר. אין ערבות בנקאית, כי ערבות בנקאית עולה די הרבה כסף, לעומת הסכומים שנמצאים פה, כי זה 10% מהסכום לפחות בחלק מהמקרים. אז ערבות שלי, כי הכסף לא הולך לשום מקום, וזה סכומים שהם לא בשמיים שאפשר לעמוד בהם. אין איזה סכנה להזמנה עצמה, שימו לב, ויש רק סכנה לתאריך, לכן נתנו תאריך יותר ארוך ממה שזה אמור להגיע, זה אמור להגיע הרבה לפני. הרווח פה הוא איזי, יכול להיות בין פי 2 עד יותר, תלוי למי אתם מוכרים וכמה אתם מוכרים חלקים. אז המסכה הזאת שאתם קונים אותה בערך ב-10 שקל עולה 35 שקלים ביאלו ליחידה, שתלין את ההבדלים. זה הכל, אז תקנו ביטחון, תשאירו פרטים, אני אחזור לכם, או אני או ג'ני, השותף שלי, יחזרו לכם לקחת את הכסף בעברה בנקאית. וזה הכל, אם יש עוד שאלות, פשוט תשאלו בפרטים, אבל לא נראה לי שמשהו פה עוד לא ברור. יאללה ביי.